סיימתי את הסרטון של האולטימטים, ואת האמת התאכזבתי בענק. עכשיו אני אגיד לכם למה, אני באתי עם ציפייה והם באו עם מטרה לאכזב אותי. הם בעצם הביאו לנו השנה 4 דברים. הראשון פוד גלרי, השני זה אבולושן, שלישי זה הטוקנים המטומטם, הרביעי עדכון על SBC. בוא נדרג את זה מהמטומטם ביותר לטוב ביותר. טוקנים, לא מובן, תודה רבה, בזבזתם לי את הזמן. אף אחד לא הבין מה אתם רוצים. הדבר הכי טוב שיצא מהסיפור הזה של הטוקנים, שהם אמרו שסוף משחק אנחנו נקבל סוף סוף פרס, לא משנה מה קרה. הדבר השלישי, אבולושן. כן, לא שדרגו פה כלום, אני שמח שזה נשאר. למה? כי אני לוקח שחקנים שאני אוהב מהקבוצה שאני אוהב, שכן, הם אף פעם לא מדורגים גבוה, ואני יכול להעלות אותם לרמות הכי גבוהות ולשחק איתם דווקא. הדבר השני, ומה שבאמת הכי אכזב אותי, זה הפוד גלרי. הרמתם את זה כל כך הרבה, עד שעשיתם משהו חדש, כל הכבוד. אבל למה חרבנתם על המסך? מה הבעיה לעשות את זה כמו שצריך? הייתי רוצה לראות את כל הקבוצות, הייתי רוצה לראות את כל הליגות, פשוט למלא אותם. רציתי חוויה של לאסוף פוקימון, לאסוף סופרגול. רציתי חוויה של אוסף כיפית, אבל לא קיבלתי את זה. למה? כי הם חרבנו שם על המסך ועשו איזה משהו לא מובן. אני מקווה שזה יתבהר בהמשך ושיצא המשחק. טוב, האמת זה לא יקרה. הם לא יבזבזו את הזמן שלהם, עוד מעט GTA גם ככה הולך למחוק אותם. והדבר האחרון זה SBC. סוף סוף לא צריך להיות מדען טילים בשביל לחבר כמה שחקנים ולקבל את החבילות שאתה רוצה. סך הכל צריך למלא את המספר שרוצים וזהו, נגמר. טוב, זה הדירוג שאני מביא לחידושים שלהם. יש חידוש שיותר אהבתם? תרשמו פה בתגובות.